בדבריו, עומרי סיפר על הקשר בשימור אתרים לבין עמותת הבריחה. למעשה הקשר נוצר עוד לפני שהעמותה בכלל קמה. עומרי דיבר על תוכנית להקמת מרכז בריחה במחנה המעפילים באתלית, שיכלול גם קשר למרכז המידע וגם חלק במוזיאון שעתיד לקום במחנה. הוא הדגיש את חשיבות הקשר בין שני הגופים. כאן ביער חוף הכרמל מול הים פיתחנו יחד עם עמותת הבריחה מסלול שביל הבריחה. אני רוצה לומר לכם, מסלול באמת נפלא שעובר בינות עצי החורש, עצי האורן, עם הסברים לאורכו. עם ישראל חוגג היום את ל"ג בעומר, חג הגבורה, ולדעתי בחרתם נכון לציין דווקא ביום זה ולהזכיר לכל הדורות פרק זה של תנועת הבריחה, פעולות שנעשו בגבורה ובאומץ, בהקרבה למען עמנו ולמען אלה שהביאו להקמת מדינת ישראל. ההקרבה של השליחים שיצאו לאירופה, הסוערת האלימה שאחרי המלחמה, ועברו בדרכים לא דרכים וארגנו בעצם את פליטי השואה, והעלו ארצה כ300,000 אנשים ניצולי שואה. סיפור של מאבקם של הניצולים ששרדו, ביניהם אלפי ילדים ששרדו את מחנות המוות, שחולצו ממנזרים, שהסתתרו ביערות ובמערות, שחזרו אל בתים הרוסים מול אלימות של מקומיים ששדדו את בתיהם. זה מאבק למצוא דרך לברוח מהגיהנום אל ארץ ישראל. עצם קיום המאבק הזה של מאות אלפים תרם תרומה מכרעת להחלטת האום בנובמבר 1947 על הקמתה של מדינת ישראל.